שלשום פגשתי שולחן שלם של אנשים בשוק האפור, התבאשתי לשאול אותם, אבל אחד מהם שאל אותו בצד, תגיד לי, רוב האנשים שלוקחים ממך כסף, למה הם הגיעו אליך? הרי איך מגיעים לשוק האפור? הבנק חסם אותך, ההורים כבר אין להם לתת לך או אין הורים, האחים כבר נגמר להם ממך או אין להם, החברים כבר לא יכולים לשמוע עליך או שגם אין להם. כאילו הסיבה שאתה מגיע לשוק האפור זה או שאין למי שכבר נתן לך, או שהתעייפו מאלה שכבר נתנו לך, או שמה שנגמר לך ואין לך, והגעת למצב לחץ מטורף, שאין לך ברירה שאתה מוכן לשלם על 10,000 לחודש. חודש הבא, 11, 12, וגם אומרים לי היום שזה גם 13. יעני, אם אתה 5 חודשים, כן? 5 חודשים, אתה לקחת 10, אומרים שצריך להחזיר היום, לא 15, זה ריבית 10% בחודש, זה ריבית של חבר. אומרים לי 25 גם לוקחים בחודש, דודי. זה אומר בחמישה חודשים אתה מחזיר 22.5 על 10 שלקחת. אתה תבין. אז אני אמרתי לעצמי, אני חייב לבדוק את זה. מורן צדיקה, אמרתי, אני חייב בדיקה. אני אוהב לבדוק דברים. קשרתי לכמה מלווים שאני מכיר אותם, ואמרתי, אני חייב לשאול אותך שאלה, תענה לי בכנות. רוב אלה שחייבים לכם כספים, רוב אלה. מה הסיבה שהם פנו אליכם לפי מה שאתם יודעים? איזה תשובה אחד מהם אמר לי? אמר לי, רובם באים אומרים לי, זה לאוכל, רובם האחרים אומרים לי, זה לאיזה עסק שנפלתי בו. אומר לי 80%. 80%. עד 95%. אומר לי שבסוף מתגלה לי שזה שלקח ממני, לא משנה מה הוא אמר לי, הסיבה האמיתית, הוא חייב באימורים כספים, הוא הפסיד באימורים, וכך הוא הגיע לה לשוק האפור. זאת אומרת, אתה שומע כאלה נתונים, אתה מבין שיש לך ביד אינדיקציות, יש לך גרפים אמיתיים של החיים, לא חרטה של משרד הבריאות, משרד הכלכלה, משרד הרווחה. יש לך פה גרפים אמיתיים של החיים. אנשים אומרים לך, 80-95 מתוך 100 אנשים הגיעו אליי לקחת בשוק האפור, ששם לצאת משוק האפור, זה כמעט שווה לצאת מקבר כשאתה חי. שאתמו אותך, סגרו אותך, שמו עליך חול, שמו גם שלט שאתה מת, בוא נראה אותך עכשיו יוצא. בתוך התכריכים, שקשרו אותך, שסגרו לך את העיניים, שאתה מכוסה עם בטון וחול עליך, בוא נראה אותך יוצא. ואומרים לך המלווים, מה רוב האלה שבאו אליי, מי הם, מאיפה הם? הימורים.